בנו לו אתר בטכנולוגיה שלא מותאמת לאותו לקוח. זאת אומרת, הטכנולוגיה הזאת מיועדת לאתרים בסדר גודל אחר לגמרי, כשיש לך עשרות אלפי מוצרים באתר. זה לא מה שהלקוח היה צריך, זה עלה לו עשרות אלפי שקלים. ובסוף גם קרה שאותה חברה שבנתה לו את זה, לא נתנה לו את ההתאמה של האתר לקידום מלכתחילה. זאת אומרת, אנשים ראו אתר, לא מצאו אותו בגוגל, אף אחד לא ידע שהאתר הזה קיים. כשהוא הגיע אליי, אז אמרתי, תראה, קודם כל, בשביל שהאתר הזה יעבוד טוב, אנחנו צריכים לשנות אותו. אז משם התחילה סאגה של הוא ניסה לדבר עם אותה חברה, ואותה חברה לא הייתה הכי זמינה לו בשביל לבצע את השינויים שנדרשו. ואחרי שבנינו לו את האתר, אז בגלל שאנחנו בונים את זה בקוד נקי, אז גם מבחינת הקידום היה הרבה יותר קל לקדם את האתר. זאת אומרת, 3-4 חודשים כבר ראינו עלייה כזאת של טראפיק ממצב אפסי למצב שהאתר מתחיל לקבל כניסות ואנשים מתחילים לפנות לבעל האתר, ומשם העסק הזה התחיל להתגלגל. לפעמים כן, צריך לדעת למצוא באמת את הספק שנותן פתרון בהתאם לצרכים שלך ולא ללכת למישהו